ערב טוב לכולם, יום הדין מתקרב ובא. אני חזרתי מארץ הקודש השבוע, היה לנו מסע בין 8 ימים, נפלא, ממש נפלא. לא חלמתי בחלומות הכי ורודים שלי שיבואו מאות של בחורים צעירים וצעירות בכל מקום וכל פינה בארץ, שהתחזקו בחודשים האחרונים וחזרו לאט לאט בתשובה, וחלקם רק מתחילים את התשובה שלהם. ההתלהבות של הישראלים, מי שמתחיל לגלות את האמת עם כל כך הרבה אש והתלהבות, ממש מעורר קנאה. יהיה רצון שגם פה זה יהיה ככה. פה הכל יותר על מי מנוחות כזה, חוזרים לאט לאט, ושם זה שמתעוררים, ברוך השם, זה אש, אש יוקדת. בכל אופן, חזרנו לשגרה, יש לנו השבת את הסמינר של הידברות, והבנתי שחלקכם כבר מגיע לסמינר, רב זמיר כהן ורב פנגר ואנוכי והרב עמר ו... עוד רב מקומי מכאן יש. בעזרת השם, הסמינרים האלה, אנחנו עושים אותם כל שנה, הם תמיד מצליחים ומלאים, ושבת אחים גם יחד. וכמובן גם דברי תורה, חיזוק, איך אומרים, עסקת חבילה. טוב, נדבר קצת על פרשת כי תצא. כי תצא למלחמה על אויביך, לכאורה היה צריך להיות כתוב כי תצאו למלחמה. יוצאים כולם ביחד למלחמה, לא יוצא אדם אחד. אלא יש כאן כמה סודות. כי תצא למלחמה, כדי לנצח במלחמה חייבים לצאת כיחידה אחת. לכן התורה נקטה כי תצא ולא כי תצאו. אם כל אחד יוצא לבד למלחמה, זה נראה בלגן אחד גדול. אבל כשאומרים כי תצא, הכוונה כולם מאוחדים, אז יש ניצחון. והגמרא מביאה לדוגמה את אחאב, שהיה רשע גדול, עובד עבודה זרה ומחטיא רבים, וכל מה שאתה רק רוצה אתה יכול להגיד עליו זה יהיה אמת, תודה. הוא ואשתו איזבל, אפשר להחליף את האלף בה' אם אתם רוצים, אבל הם היו רשעים גדולים, אבל כשהיו יוצאים למלחמה, פלא פלאים, מנצחים. ומלכים צדיקים לא תמיד ניצחו, אבל הוא מנצח. לעשות שלהם היה, אפילו שהם רשעים היו, היו מאוחדים. לפעמים הרשעים מאוחדים. אני תמיד אומר, המזל הכי גדול של היהודים בעולם מהו, מי יודע? המזל הכי גדול, שזה הכל כמובן בהשגחה משמיים, זה שהערבים שונאים אחד את השני ואינם מאוחדים. זה המזל הכי גדול שלנו. למה? אם הערבים ליום אחד היו מתאחדים, לא צריך יותר, יום אחד. היום אומרים, אתם יודעים רבותה, אנחנו כל הזמן הורגים אחד את השני, שונאים אחד את השני, שכנים, אנשים באותה עיר, באותו עם, עמים, בין עמים לעמים, אף פעם לא היה ביניהם שלום. לא יאומן איך הם שונאים אחד את השני הערבים, זה לא נתפס בשכל. אם היו הערבים אומרים 24 שעות אהבה, אחווה, שלום ורעות, לא הורגים אחד את השני, לא נלחמים, מתמקדים באויב המשותף של כולנו. מי זה? אל יהוד. והיהודים, זה היה הסוף שלנו. יום אחד, זהו. לא היינו יכולים לעשות שום דבר. היו עולים עליך 1.5 מיליארד מוסלמים בהליכה. נגמר הסיפור. אתם יודעים, עכשיו מיוון פרצו את הגבול. ביוון פרצו את הגבול, ברחו לאירופה אנשים. היה לך כזה דבר. אתה בא עכשיו בגבול ארצות הברית, קנדה, נכון? פתאום באים עכשיו כמות של אנשים, נגיד אלפים, 20,000 איש בריצה, בריצה, מתחילים לרוץ. מה יעשו השוטרים שם? מה, עכשיו יוצאו אקדחים ויראו? ינסו לראות באוויר, ירוצו עליהם המון, ייכנסו ויתחילו לרוץ תוך אמריקה. נגמר, מה יעשו? אין מה לעשות. ואם זה מיליון, אז כבר מראש הם יוותרו. שוטרים יעמדו ככה, יגיד, מה אני אעשה? אני ארוק סתם אנשים, ייכנס לבית סוהר? יעמדו ככה, שיכנסו לאמריקה. מה עושים המקסיקנים, אתם חושבים? כל יום 10,000 מסתננים. רצים ככה, הם תופסים 20-30, 10,000 נכנסו. ואלה שתפסו אותם, מה עושים להם? מחזירים אותם למקסיקו, חוזרים למחרת. הבנתם מה הולך? אם הערבים רק היום מחליטים לרוץ לגבול עכשיו, מירדן, ממצרים, מסוריה, מכל המקומות, במכה.
חצי מיליון פה, 20 מיליון שם, 50 מיליון פה, 300 מיליון שם. מה, שעה 2:00, בריצה, מתחילים לרוץ, מביאים זקנים, ילדים, נגמר הסיפור, משתלטים אחד כל הארץ. יושבים לך בתל אביב, יושבים, אנחנו לא, זה הכל שלנו פה, צאו מפה. לא יוצאים, מיליארד וחצי. בארץ יש 5 מיליון יהודים. מיליארד וחצי שונאי ישראל היו מתיישבים לך עכשיו על הכביש. זהו זה, נגמרה המדינה, אין ביזנס, אין בורסה, אין חנויות. מה אתה יכול לעשות? בלי יריות בכלל, מה צריך להילחם? רק מה מזלנו? הקדוש ברוך הוא, כל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. רגע אחד של אחדות הם היו גומרים אותנו ואת כל העולם, לא רק אותנו. היו עוברים ממדינה למדינה. מה הם עושים בטיפשותם? טרור, יריות, רציחות, פיצוצים. מה הם משיגים בזה? כמעט כלום. לאט לאט הם מתקדמים, אבל אם היה ביניהם אחדות? למה הדעש האלה מצליחים? כי כולם באו באותו אידיאולוגיה להחריף את העולם. תראה איך הם מתאחדים, דרך האינטרנט, מאוחדים, כולם באותה מטרה. זאת אומרת, אתם באים לארגון, כולנו באותה מטרה. הם עובדים, נלחמים בכל העולם, הולכים, עוזבים את העבודה שלהם, את המשפחה, הולכים למות בעד המטרה. זה מפחיד כזה דבר. זה כבר סרטן שמתפשט בכל חלקי הגוף, זה לא צחוק. זה עוד מדינה, זה עוד שדה נפט הם כובשים, עוד בנק הם שודדים. משתלטים על ערים שלמות. יש להם בלי סוף חיילים, כל יום מתנדבים להם 10,000. תראו כמה מסוכן האינטרנט. בסוף אתם יודעים מה יצטרכו לעשות? כדי להשתלט על אייסיס, על דאש, לסגור את כל האינטרנט בעולם. אין דרך אחרת להתמודד איתם. רק לסגור את האינטרנט. אין אינטרנט בעולם, אין בנקים, אין כלום, אין מה לעשות. כי דרך האינטרנט הם כובשים לך את כל העולם, הם מקושרים ביניהם. הכל בקישורים באינטרנט, איך אתה חושב הם מתקשרים? נותנים הכל פקודות דרך האינטרנט. איך עשו במצרים מהפכה? דרך הוואטסאפ, דרך הפייסבוק. פייסבוק. הוציאו מיליון איש לרחוב, נגמר הסיפור, נפלו האחים המוסלמים. או נפל מוברק, פעם נפל מוברק, פעם נפלו אלה. הכל דרך הרשת החברתית. העולם השתנה, זה לא מה שהיה פעם. הרשתות החברתיות האלה יש להם כוח יותר מצבא היום. אדם אחד קריזמטי ברשת, במיוחד עם מדינות מטופשות כמו אמריקה וישראל ואירופה, ששם חופש הביטוי זה דבר קדוש, אתה יכול להגיד כל מה שאתה רוצה. פה יכולים לעמוד עם שלטים לקרות לאובמה את הראש. לא עושים שום דבר, חופש הביטוי. הארץ עוד אין כל כך 100% חופש הביטוי. מתי זה חופש הביטוי? כשזה נגד הדת, דבר חופשי. כשזה נגד הרבנים, לחלך חופשי. כשמדברים נגד איזה פרה קדושה, איזה שמאלני, מתחילים לרעוש ולגעוש. הוא מדבר נגד בית המשפט, הסתה לרצח. אפילו עליי כבר כתבו כתבה, שמעתם או לא? כתבו עליי כתבה, שמאלנים. לא, שאני פעם, כן, עם הפרות. שאני דיברתי פעם על בחורות שעושות עבירות, אז דיברנו, אמרתי בתורה כתוב שאדם אנס פרה, אז מוציאים להורג את הפרה, וגם את האדם. מילא האדם פסיכופת, מוציאים אותו להורג, אבל הפרה מה אשמה? גם נאנסה, גם מוציאים אותה להורג? אז אמרתי, פרה שלא חטאה, כשבחור אומר, לא רוצה לראות אותה בעולם, זה מזכיר לי שבני איבד את העולם הבא בגללה. ולא רק זה גם, כל מי שיעבור ויצביע על הפרה הזאת יגיד, פלוני, נסכל בגלל הפרה הזאת. הנה זו הפרה שבגללה הרגו את ראובן. אז בושה, זה בחילול השם. מה השם אמר? תמיד גם את הפרה. אז אני אמרתי, פרות שלא חטאו מעולם, אין להם יצר הרע, הם כל הזמן ערומות מיום היוולדם, אין להם בזה אבון, סוקלים את הפרה למוות. תאר לך מה יהיה הסוף של בנות ישראל שמסתובבות ככה בחוסר צניעות, ברצון, מבחירה, על מנת לעשות עבירות. זה כל מה שאמרתי, זה היה שיחה. אחרי כמה ימים, האם הרב הסית לרצח בנות בארץ? שמעתם איזה עיוות?
לא יודע אם זה נשמע מצחיק, אז זה קצת עצוב באמת, איזה רמה של עיוות, מה מדברים ומה הם עונים. טוב, אני רק מראה לכם דוגמה שחופש הביטוי בארץ הוא לא 100% חופש, זה תלוי מי מדבר. שמדבר דתי, שכהנה דיבר, הרב מאיר כהנה, זצ"ל, שהוא דיבר, לא, סתמו לו את הפה בכל מחיר, הוציאו אותו מהכנסת, הפכו אותו לא חוקי, הפגינו נגדו, לא נתנו לו לדבר, כל דבר שהוא עשה החרימו אותו. מה חופש הביטוי? מה עם החופש הביטוי של הדמוקרטיה? חופש הביטוי רק לשמאלנים? טוב, לאט לאט זה ישתנה בסוף, יום אחד זה ישתנה ויתאזן, בינתיים עדיין לא. טוב, כי תצא למלחמה, מה זה כי תצא למלחמה? יש כאן רמז ביציאה למלחמה נגד היצר הרע. אם היצר הרע כבר נכנס פלש אליך לגוף, אתה כבר לא יכול לצאת למלחמה. עכשיו המלחמה היא בטריטוריה שלך, אבל אם אתה התקפת שם את היצר הרע, הרקת אותו לפני שנכנס לגוף, אז יש לך סיכוי ושבית שביו, אז אתה יכול להשבית את היצר הרע. אבל אם היצר הרע נכנס אליך, חביבי, אתה כבר בצרות. ככה זה כתוב, לפתח חטאת רובץ. חטאת, הגמרא אומרת, היצר הרע יש לו 7 שמות. 7 שמות. אחד מהם זה חטאת. מה זה לפתח חטאת רובץ? כמו כלב, ככה איזה מצ'וקמק עם כלבת, עומד לך בדלת, ועכשיו אתה בא הביתה, אתה לא רוצה שייכנס לך הביתה עכשיו, אבל הוא עושה לך פרצוף עצוב כזה. אתה אומר, וואו, הכלב הזה מלא פשפשים, ייכנס לי פה לבית, מי יודע מה יהיה. אז אתה מנסה קצת לפתוח את הדלת, להיכנס שהוא לא יצליח, אבל הוא, איך שפתחת, איך הסתנן לך פנימה. חביבי, פתחת, הוא בפנים. אין מה לעשות. ברגע שפתחת לו פתח, היצר הרע מיד חודר. לא נשאר בחוץ, מיד הוא בפנים ומנהל לך את החיים מבפנים. מה התורה מתחילה? אדם יוצא למלחמה וראית בשביע אשת יפת תואר וחשקת בה ולקחת לך לאישה. התורה בעצם אומרת פה מעשה שקשה לעכל אותו. חייל יהודי יצא למלחמה, נסע למדינה שכנה, המלחמה היא אצלם בשדה שלהם, פתאום שבו גויים, שמו גויים, קשרו להם את הידיים ואת הרגליים, רואה פתאום בין השבויים, בין השבויות, הוא רואה אחת יפה יפייה, גויה. מסתכל על הגויה, חושק בה עכשיו. מה עכשיו הוא עושה? אם לא תתיר לו בהתר, הוא ילך יעשה באיסור. גם משבויה, הוא יבוא יגיד לה, את רוצה להשתחרר? אם לא את עבודה, חסלו אתכם עוד מעט את כולכם. אני יכול להציל אותך. תתני לי להיות איתך כך וכך זמן, ואני מבטיח לך לשחרר אותך בסתר. תסכים. מה אכפת לה? מה, היא רוצה למות? מרוב המקרים היא תסכים, כן? אז עכשיו ממילא הוא יעשה עבירה. לפי הזוהר, יהודי שבא על גויה זה העבירה הכי חמורה שיש בתורה. הכי חמורה. קשורה בו ככלב, זה הסיבה שיוסף ברח למדבריות, שאשת פוטיפר פיתתה אותו. וכתוב גם, לא רק זה, כתוב בעל, בת אל נחר, ככה כתוב בתורה, בת אל נחר. מה זה בת אל נחר? מה, האליל שבנו הגויים הוליד את הבת הזאת? מה זה בת אל נחר? תגיד בת עם נחר. מה זה בת אל נחר? אין, הרי כל האלילים האלה זה סתם כלום, מה זה? אורווה פרח, מה זה? יש רק אל אחד, זה כשברחו. מה אכפת לי עכשיו שאלה בנו פסלים ואלה בנו עצים? מה זה אכפת לנו עכשיו? אלא מה? התורה מלמדת אותך יסוד. ברגע שאתה מתחבר עם, עם גויה, היא גם אם תרצה, תכניס אותך גם לדת שלה. אתה תיכנס לאלים שלה וכו'. זה קרה לאנשים הכי גדולים בהיסטוריה. אפילו על שלמה המלך, אף על פי שהוא לא חלילה עבד עבודה זרה, אבל כיוון שהתחתן עם כל הנסיכות מהעמים וחלקם הביאו את העבודה זרה שלהם אליו הביתה, כתוב היה שרה בעיני השם, נשב היטו את ליבו מאת השם. אנשים שלו, בכלל זה כלל בדוק בעולם, בדוק, בדוק, אין עליו עוררים בכלל, בדוק. ברגע שבן אדם מתקשר בקשר אסור עם אישה, בין בי גויה, בין בי יהודיה, כל העירת שמיים והקדושה שלו יורד לאפס.
אין לו יותר חשק ללמוד תורה, אין לו חשק לשמור מצוות, כל הקדושה שלו ירדה לכלום, אין לו יותר יראת שמיים, לאט לאט הוא מתחיל לעשות עבירות קשות ביותר, והשורש של כל הירידה שלו בריחניות זה החברה שיש לו. אין אפוטרופוס לעריות, נכנסת לצרה הזאת, כל הקדושה שלך הלכה. ולא רק זה, גם נשים שלבושות לא צנוע, כל השכינה שיש אל הקדוש ברוך הוא אצל כל יהודי כתוב, עשו לי משכן ושכנתי בתוכם כתוב. ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. היה צריך להיות כתוב ושכנתי בתוכו. מה זה בתוכם? אלא מלמד שבזמן שהיה בית המקדש וכל בני ישראל רואים ניסים ושווים בתשובה וכו', הקדוש ברוך הוא דר בלב של כל יהודי ויהודי. ועכשיו כשאין בית מקדש ואנשים עושים עבירות, אין הקדוש ברוך הוא דר. אישה שאפילו שומרת מצוות, אפילו מקשיבה לשיעורי תורה, שומרת שבת, אוכלת כשר, הכל נראה טוב כלפי חוץ, לא מקפידה 100% בצניעות, השכינה עוזבת אותה. אין הקדוש ברוך הוא גר בתוכה, אין לה סייעתא דשמיא בכלום, אין לה קדושה, כי הקדוש ברוך הוא כתב פסוק מפורש בתורה ואין עליו עוררין, וראה בך ערוות דבר שב מאחריך. ברגע שאני רואה מקום, יש ערווה, ערווה זה החלקים שבגוף שאמורים להיות מכוסים לפי ההלכה, אצל אישה, ראה בך ערווה, ברח משם מיד, לא יש שם השם. נמצא שאישה לא צנועה יכולה להבריח את השכינה מחתונה שלמה. בן אדם עושה עכשיו חתונה לבן שלו, 500 איש, כולם דתיים, חרדים, אדוקים, צנועים, הכל. באה פרוצה אחת, גירשה משם את השכינה. כמה זה חשוב? תכלס, אם באמת היה את הכוח ואת האומץ ואת הידע, כי גם רוב האנשים אליהם את הידע, הם לא מבינים כמה זה חמור חוסר צניעות. תכלס, היו צריך לשים שומרים, הגורילות האלה עם הקרחות של השבק, לשים אותם בדלת, מצטערים, יש לנו הוראות. את לא עוברת את תנאי הצניעות, את לא יכולה להיכנס. מה זה? זה אחיין שלי. לך להתלבש ותחזרי. לא נותנים לאף אחד להיכנס לחתונה. זה צריך אומץ. ואין לנו היום יותר אנשי אומץ, לצערי הרב. אם היה לי אני אומץ, הייתי עושה את זה. הייתי עושה את זה ומצלם את זה גם, כדי שכל העולם יראה איך מתנהגים בשמחה של יהודים. אם זה ברית מילה, אם זה בר מצווה, אם זה חתונה. רק לבושים צנוע. צנוע. אני הייתי פעם אחד עד לבית כנסת של פרסים שהיה שם שמחה, חתן, שבת חתן, ונכנס לשם איזה איש אחד וסירב לשים כיפה בתוך בית הכנסת. זרק, נתנו לו כיפה, זרק את זה ככה, גאפתן כזה עשה ככה. הרב שמע ככה, הסתכל מרחוק, הרב קם ליד כולם, אומר לו, יו, גט אאוט, מהר, קום ותסתלק מפה מהר. אומר לו, מה קרה? אומר לו, אתה לא תחבא את המקום, אתה לא תהיה פה, קום ותעוף. ליד כולם, העיף אותו משם בברוטליות. מותר להלבין פנים, רשע כזה שבא ומבזה את בית השם. יש בכל דבר הלכות. מי שמדבר בבית הכנסת, מצווה להחלים אותו. לא לכל דבר נכנעים לרשעים ומוחים להם כפיים. מספיק כבר עם היפה נפש הזה, מספיק. די, כבר נמאס לנו מהצביעות הזאת. כל דבר, חילול השם, הילפת אותו, זה מרחיק. המטרה לקרב, מה לקרב? שופכים את הדם של הקדוש ברוך הוא, מטרה לקרב? ממתי ראינו שמותר לקרב על ידי עבירות? ממתי? עכשיו, גם אותו בן אדם, אחרי שהתחננו אליו 10 פעמים שישים כיפה לכבוד של המקום, ובכוונה סירב כדי לבזות, הוא בא לשמחה, הוא לא בא, לא אכפת לו בית כנסת. היה שבת חתן, הוא בא. לא מכבד את בית הכנסת. עכשיו, אם היה נכנס למסגד אותו מנובל, את הרגליים שלו היה חותך יחד עם הנעליים, אם היה צריך. לא רק מוריד נעליים, אם הערבים היו אומרים לו, תחתוך עד הברכיים, היה גם מסכים. מה, אני אבזה את המסגד? אם היו מכניסים אותו לכנסייה של העובדי אלילים, אומרים לו, שים את הכיפה של האפיפיור האדומה הזאת, עם הפונפון, עם האנטנה, מביאים לו את הכיפה של האפיפיור, היה אומר, תנקיו,
איזה כבוד. אבל בא לבית הכנסת, כרגיל, בא לבזות. מה, אתה תגיד לי, אתה הצבעת מרץ או מה? עדיף אדם יזרוק עצמו לכבשן האש ואל על מין פני אדם ברבים. אם הוא יהודי שבא לי מצווה, צריך להחזיק לו זכות. תבואו לדבית אותה בעיני שמה אפילו. לכל כלל יש יוצא מן הכלל, ועובדה שתסתכל ברמב״ם, מי שמדבר בבית הכנסת ומזהירים אותו והוא ממשיך, מבזים אותו ומגרשים אותו משם בבושת פנים. כן, וחוץ מזה יש בכלל, הרבה לא יודעים. תגיד לי, אני שואל אותך שאלה. מותר לדבר לשון הרע על רשעים? מותר. מה קרה עם הלבנת פנים? מותר. אתה ידעת שיש רשעים שמחתיה רבים, אפיקורסים, שאם הם יורדים לבור וצועקים, תוציא אותי מפה, אני נפלתי לבור. אומר לו, תשאר שם ותמות. לא מוצאים אותו מהבור. יש הלכות שאנשים לא קולטים. היום אנחנו לא מיישמים את זה, בגלל שלא יודעים, באמת היום בלגן, לא יודעים מי יודע, מי לא, מי תינוק שנשבע. אבל בזמנם, היו יודעים על רשע מסוים, לא מוצאים אותו מהבור. יכול להיות כמו הסיפור עם קמצא ובר קמצא, שהבינו אותו, את האוף מפה, זה גם על אותו עיקרון, שבגלל זה נקרא בית הכנסת. קמצא ובר קמצא, קמצא לא בא לבזות את בית הכנסת. זה עניין אישי ביניהם, והרבנים היו צריכים למחות. היו צריכים להגיד לו, אין לך רשות להלבין את פניו ברבים, הוא הציע לשלם את הסעודה שלו, תעביר, תעלי מים. אבל לא חשוב, ניכנס לעניין, אתה צריך לדעת דבר אחד. גם לדתיים יש סף של סבלנות. הבנת? עולם הדת זה לא איזה פרוצה שעושים במה שרוצים, בעבור תשלום או בעבור זה. אין, יש לנו כבוד מינימלי. וכשמדובר פה בבית השם, ואדם בא על מנת להטריס, הבנת? כמו אלה נשות הכותל. למה הן באות לכותל? מה להם ולדת בכלל? לרשעיות האלה. מה? למה הן באות לכותל? רק בשביל להטריס. להבריח ספרי תורה בכוח, לשים תפילין, לשים כיפות, לבוא ערומות בכוונה, רק בשביל לבזות את העולם החרדי. זה הסיבה היחידה שהן באות. הן לא באמת באות לכותל. למה הן לא באות באמצע הלילה, שאין אנשים? קחו בשקט. הנה, באתם לכותל. הן בכוונה באים בזמן שהיא הכי הרבה פרובוקציה. הבנת? כל המטרה שלהם, זה כמו אלה הרשעים שהיו באים לשיעורים של הרב עובדיה יוסף זצ"ל, מה, הם באו לשמוע אותו? באו לתפוס אותו על פליטת פה, כדי שמחר יחגגו עליו בעיתון. גם לי יש כאלה. חכים באינטרנט לראות איך שאני אומר איזה משהו שהוא נגד השמאלנים, או נגד שונאי ישראל, או על פריצות, או על חתונות מעורבות, או על זה שעבירות מביאות מחלות, כל מיני דברים שלא מוצאים חן בעיניהם, מיד חותכים, שמים כותרת בומבסטית, ו... רוקדים על אדם, הבנת איך זה עובד? טוב, נתקדם הלאה, חבל על הזמן. בכל אופן, התורה ממשיכה, אומרת, אדם ראה עכשיו את היפה הזאת, הגויה, איך אומרים בארץ, נדלק עליה, והוא רוצה לעשות עבירה. אז ממתי הקדוש ברוך הוא אכפת לו עכשיו שבן אדם רוצה לעשות עבירה? תעשה עבירה, תקבל עונש, מה? כל התורה מלאה בדוגמאות כאלה. ממתי התורה נכנעת לתאווה של אדם? הנה הפעם הראשונה בתורה שהתורה כביכול נכנעת לתאווה של הבן אדם. קודם כל השאלה היא כזאת, למה שעכשיו אדם רוצה לעשות עבירה עם מישהי בתל אביב, זה איסור חמור מאוד, אבל אם עכשיו הוא עושה את זה בלבנון בזמן מלחמה, אז התורה פתאום התירה לו לעשות עבירה? שאלה שצריך להבין, מה? הרי התאווה קיימת בתל אביב בדיוק כמו שהיא קיימת בלבנון או בכל מקום אחר. יש תאווה או אין תאווה, זהו, זה מה המקום קשור בכלל, זה א'. דבר שני, בואו אני אסביר לכם מה מדובר כאן, ואת תגידו לי בדיוק איך התורה באמת נתנה פתרון לבעל התאווה. דבר ראשון, התורה אומרת, חשקת בה ולקחת לך לאישה, אתה לוקח אותה עכשיו על מנת להתחתן איתה. עם גויה אי אפשר להתחתן כי צריך לגייר אותה, ואי אפשר לגייר אותה סתם, צריך לבדוק שבאמת יתקבל מצוות. אז אם מעבירים אותה עכשיו תירונות, מה עושים? והבאת, כוונה הבאת אותה אל תוך ביתך,
וגילחה את ראשה ועשתה את ציפורניה. קודם כל רואים מכאן שאישה עם קרחת זה דבר בזוי. לתשומת ליבם של החסידים שגורמים לאנשים שלהם כבר, לא יודע, עשרות או מאות שנים לגלח את הראשים שלהם, אמנם הם יש להם פאות, אז זה מחביא את הקרחת, ואי אפשר לדעת, חוץ מהבעל עצמו, אף אחד לא רואה קרחת, רואים פאה, אבל מהזוהר, משמע שהיופי של האישה זה השיער שלה, ואישה חייבת להיות יפה לבעלה, לכן היא צריכה שיהיה לה שערות. בתורה משמע שאם עכשיו הכהן חושדים באיזו אישה שהיא סתתה, הוא פרה את שיער ראשה, זה פסוק מפורש בתורה, משמע לאישה צריך שיהיה לה שערות, כי אם לאישה היה צריך שיהיה קרחת, למה כתוב בתורה הוא פרה את שיער ראשה? היה צריך להגיד, הוריד לה כפה על הקרחת. זה מה שהיה כתוב, נכון? נתן לה כפה על הקרחת, לבזות אותה. אבל זה לא מה שכתוב. מה כתוב? כתוב, פרה את שיער ראשה. הבנתם? אז הנה לך דוגמה שנייה. דוגמה שלישית, רואים מכאן שכתוב מפורש, הוא גילחה את שיער ראשה, משמע זה גנאי. כי עכשיו המטרה של התורה שהגויה הזאת תהפך למכוערת. רוצים להפוך אותה מיפהפייה למכשפה. אז התורה אומרת, הוא גילחה את ראשה ועשתה את ציפורניה, מסבירים המפרשים, חודש ימים היא נותנת לציפורניים שלה להתארך. רואים מכאן שאישה עם ציפורניים ארוכות זה דבר בזוי בעיני השם. לא כמו היום מגדלות ציפורניים ועוד מדביקות וכל התומה נאחז בזה. ציפורניים ארוכות לאישה, לגבר אין בכלל מה לדבר. כדי שתתנבל, ציפורניים ארוכות זה דבר דוחה. היום התהפכו היוצרות, העולם רקוב, מה שטהור נהיה טמא בעיני האנשים, מה שטמא נהיה טהור, הכל התהפך. והנה לך התורה מה אומרת, והסירה את סמלת שוויה מעליה, היא עכשיו ששבו אותה, היא הייתה לבושה בסמלה יפה. תלבשות יפה הגויות. אומרים עכשיו תוריד לה את הסמלה הזאת, תלביש אותה באיזה כותונת מכוערת כמו הלילה, שגם אם אתה מסתכל עליה עכשיו היא מגעיל אותך מכל הבחינות, גם היא קרחת, גם ציפורניים ארוכות, גם כותונת עלובה של אסירה. ולא רק זה, גם בנוסף לכל אומר לה שבי ותפקי כאן חודש על אביך ועל אמך, וישבה בביתך ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. ואחר כן תבוא אליה, אחרי זה מותר לך לבוא אליה, ובעלתה והייתה לך לאישה. אז השאלה שלי, השאלה שלי עכשיו היא כזאת, תשמעו טוב, למה היא צריכה לפקוט על אביה ועל אמה? אולי הם חיים? מי אמר שהם מתו? מה, כולם מתו במלחמה? פה באיזה מלחמה מדוברת? מלחמת מצווה או מלחמת רשות? רשות. מלחמת רשות. איך יודעים שזה מלחמת רשות? כי כתוב, וראית בשביה אשת יפת תואר ולקחת לך לאישה. במלחמת מצווה אסור להשאיר אחד חי. מלחמת מצווה זה נגד שבעה עמים, עובדי אלילים, רשעים, ארורים, שהיו חיים בארץ ישראל, בארץ כנען. החיבי, הפריזי, הגרגשי, היבוסי, האמורי, הכנעני וכו'. אלה העמים שהשם שונא אותם הכי הרבה, מלבד עמלק, שהוא יש לו פינה מיוחדת במדור השנאה. אבל הם השבעה העמים הכי גרועים. להתחתן איתם זה יותר גרוע מלהתחתן עם גויות אחרות. עוד יותר חמור. כי אותם יש מצווה להשמיד מן העולם. כולם עובדי אלילים. אז איך עכשיו פתאום הוא לוקח לו אישה וזה, אלא מה, מדובר לא מלחמה בארץ, זה לא, מלחמת הארץ זה מלחמת מצווה, זה מלחמה, מלחמת רשות. מה זה מלחמת רשות? מה, פתאום קם שר הביטחון ורוצה להתחיל מלחמה עם השכנים? מה זה מלחמת רשות? על איזה סיבה? מתי אתם ראיתם שעם ישראל התקיף עם אחר אי פעם? תמיד הותקפנו, מימי משה רבנו עד היום, תסתכלו על כל המלחמות. מתי אנחנו הלכנו לתקוף עם? תמיד אותנו תקפו. גם לפעמים אנחנו נתנו את המכה הראשונה קודם, אבל כבר היה ברור שהם מכינים לנו אמבוש, מלחמה. אף פעם אנחנו לא יזמנו מלחמה נגד אף עם. לא רק זה, גם היהודים אף פעם לא גרמו לעם להיות עבדים. נכון, הם קנו עבדים בשוק, כי נהוג ככה. אבל לקחת בן חורין ולהפוך אותו לעבד, זה לא שיטתנו.
עמים אחרים כבשו אחד את השני והפכו אחד את השני לעבדים. אנחנו במקרה הכי גרוע פקדנו עליהם לשמור שבע מצוות בני נוח, החיינו אותם, נתנו להם זכויות והם שילמו מיסים. זהו. הם היו צריכים לשלם מיסים. אבל החיינו אותם. עכשיו אני אתן לכם דוגמה. כתוב שבמלחמת מצווה לא תחיה כל נשמה. ככה כתוב, פסוק מפורש. מה זה הכוונה לא תחיה? חייבה נהרוג אותם או לא? או שלא תחיה, הכוונה לא לתת להם אוכל ומים עד שהם יברחו מהארץ מעצמם, כי לא יהיה להם מה לאכול. מה זה לא תחיה? אחד שהוא בתהליך מוות, אז אני עוזר לו למות על ידי שאני לא עוזר לו לחיות? מה זה לא תחיה? או שאני ממש בידיים צריך להרוג אותו? זה מחלוקת הפוסקים. האבן עזרא אומר שהכוונה לא לעזור להם לחיות. לא נותן לך עבודה, לא נותן לך פרנסה, תשאר בעזה. לא הכוונה ללכת להרוג אותו בידיים. לא תחיה, הכוונה תביא אותו למצב שהוא לא רוצה להישאר פה בכלל. לא צריכים אותך. כמובן, אתה לא נותן לו לעבוד עבודה זרה, הוא מקבל על עצמו שבע מצוות בני נוח, ואז אתה נותן לו לחיות בשלום. ברגע שהוא חוזר לסורו ומתחיל עבודה זרה, מצווה להשמידו מעל פני האדמה. אז עכשיו השאלה שלי אליכם היא כזאת, שמעו טוב. אביה ואמא, אולי הם עוד חיים, אז על מה היא בוכה? על זה שהיא לא תראה אותם לעולם. אין אינטרנט, אין סקייפ. מאמי, how are you? Life is in Israel is great. My husband Itzik is a very nice guy. נגמרו הימים האלה, אז היום יש את זה, אז לא היה. מה היה, גמרנו, לקחת אותה מהמדינה שלה, היא לעולם לא תראה את הוריה, אין טלפונים, אין כלום. אז היא יושבת בוכה על זה שהיא לא תראה את האחים שלה, האחיות שלה, ההורים שלה, טוב, זה ברור. גם קרחת, גם ציפורניים של מכשפה, גם סמלה שמרחם משוק הפשפשים, וגם היא יושבת ובוכה. עכשיו אישה שבוכה כל היום, היא מאבדת מהיופי שלה. בקיצור, עכשיו אחרי חודש ימים שאתה רואה אותה ככה, אתה כבר לא, הלכה לך כל התאווה. אתה אומר לה, קומי, תחזרי חזרה לגויים שלך שם, עזבי אותנו בשקט. ואם עדיין לא, עדיין יש לו תאווה אליה, אז הוא בועל אותה בעילה לשם קידושין, ונהיית אשתו. אבל מיד התורה אומרת, אבל תדע לך דבר אחד, אחרי כל השלבים האלה, נכון, אתה עשית בהתר. נכנעתי לך, התרתי לך, כי ידעתי שתעשה גם בכל מקרה. אז איך אומרים? לא נתתי לך ניסיון שלא תוכל לעמוד בו. אבל תדע דבר אחד, הילדים שיוולדו לך מהאישה הזאת, יאכלו לך את הלב יום יום, שעה שעה, כל החיים. יש לך מזלחי? שומעים? אז יאכלו לך את הלב ואת החיים יום יום, הילדים האלה. ומהם יקרא בן סורר ומורה. למי זה קרה? דוד המלך. מי יצא לו בן סורר ומורה? אבשלום. גם אשת יפת תואר. אם לדוד המלך זה קרה, לאחרים זה לא יקרה. מה אחר? יפה מאוד. אז עכשיו שמעו טוב. אני שואל שאלה. הרי האדם יש לו עכשיו תאווה לגויה איפה? בלבנון. בזמן המלחמה. עכשיו הוא ראה אותה שבויה. יש לו היום אליה תאווה. מה יעזור עכשיו שיקח אותה חודש הביתה ורק בעוד חודש יתייחד איתה? עכשיו הוא בזמן האש של העבירה. הרי התורה כביכול נכנעה ליצר הרע של האדם. שאם לא יבעלה רש"י אומר ביתר, יבעלנה באיסור. אז עכשיו אם הוא צריך רק עוד חודש, רק עוד חודש יהיה מותר לו לגעת בה, הוא יעשה את התעבירה עכשיו, מה אכפת לו עוד חודש? אז איך התורה פתרה את הבעיה? שומעים את הקושייה? מובן או לא? אז התשובה לכך היא, יש הבדל כשיש שני חברים בישיבה עכשיו, שניהם בני 23, לא התחתנו עדיין, אבל אחד עכשיו יוצא לשידוכים, מצא את אשתו. הכל סגור, הרימו לחיים, קובעים תאריך לחתונה עוד חודש. החודש הזה מצד אחד זה סיוט בשבילו. יש לו בחורה, הוא מאוהב בה,
הוא כבר חושב, עוד מעט נהיה בעל ואישה וכו'. המצד שני אסור לו לגעת לה בציפורת, באצבע, כלום. גם להסתכל עליה אסור. רק בזמן השידוכים הוא צריך להסתכל, לראות שהיא יפה בעיניו וזהו. אחרי זה אסור לו להסתכל עליה, לחשוב עליה עירורים, אסור. זה איסורים מהתורה כל זה. היא עוד לא אשתו. היא תהיה אשתו אם השם ירצה. לפעמים גם זה נופל. הרבה הלחיים התבטלו. אז ממילא היא אסורה עליו. חייבים לשמור נגיעה טוטלית. אבל אף על פי שהתאווה שלו חזקה, היא בשליטה. למה? כי יודע עוד מעט יהיה מותר. עוד מעט יהיה מותר. אז ממילא הוא רגוע. חבר שלו שאין לו בחורה בכלל, מיואש. אם יהיה לו ניסיון עם בחורה, הוא עלול ליפול. כי אין לו עכשיו מישהי באופק. מי יודע, אני עוד יהיה רווק עוד 6 שנים גם. מה, אני יכול להחזיק מעמד? נפל לו פיתוי, נפל. אבל זה לא כל כך מהר ייפול. למה? עוד חודש אני אהיה ביתר. למה אני צריך לעשות איסור כרת? אז ממילא יש לו כבר פתו בסלו. למה הדבר דומה? עשית איזה עסקת חייך, והחברה נתנה לך צ'ק לעוד 30 יום. הנה הצ'ק ביד. 100 מיליון דולר צ'ק. אבל עוד 30 יום רק אתה יכול להפקיד אותו. אתה כבר רגוע. אתה כבר קונה מה שבא לך, חוגג על הכרטיסי אשראי, מזמין כבר דירה אצל הארכיטקט, כבר עושה תוכניות, מזמין מכוניות, הולך לחנויות תכשיטים, מחפש כל מיני מתנות. מה גרם שאתה רגוע ככה, אתה מתנהג כמו שייך? יש לך צ'ק דחוי בכיס. גם לי יש צ'ק דחוי בכיס. כמה הוא? לא, כמה הצ'ק? 18 דולר. זה לא כל כך נותן ישוב הדעת, כן? תרנגול אתה לא קונה בזה לכיפור, לכפרות. אבל בסדר, אתם הבנתם את הנקודה. בן אדם שעכשיו יודע שהביא איתו את הגויה הזאת, עכשיו חודש ימים היא תעבור את כל הטירונות הזאת, אבל בסוף בינתיים יגדל לה שערות, היא תגזוז ציפורניים, יתנקה את הדמעות, ילביש אותה ורסאצ'ה, נשים לה קצת בוסם, אז היא כבר לא המכוערת שהייתה בזמן הניוון. כבר נהיה לה צורה קצת, לא? אז הכל בסדר. אבל יש דעה אחרת. יש דעה מחמת הקושייה הזאת, שקודם כל הוא בועל אותה ביום המלחמה שם. קודם כל בעילה עם גויה שהתורה, זה היתר של התורה, זה עיקר החידוש. שעוד לפני שהיא נהיית יהודיה, ולפני שהוא מתחתן איתה, הוא כבר מותר לו פעם אחת כדי להרגיע לעצמו את היצר הרע. אז השאלה היא כזאת, בתל אביב אף פעם התורה לא תיקנה לך, לא בירושלים, לא באף מקום בעולם. מה קרה שבזמן מלחמה פתאום התורה נכנעה לאדם וליצר שלו? מה השתנה? מה שונה במלחמה? מה אתם אומרים? רחוק מאשתו. אפשרות אחת. כי אז הם מתחתנים עם כמה נשים. אז הוא כבר חודש לא ראה את אשתו, אז קשה לו. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, הוא לא ליד הקהילה. הקהילה שומרת על האדם. עכשיו באה איזה מנקה ספרדיה מפורטו ריקו. הוא לא מתחיל לדבר איתה, יש פה אנשים, רבנים, שכנים, לא נעים. אבל אם עכשיו הלך לפורטו ריקו, מוקף ב-500 אמיגות, אז היצר הרע לא עוזב אותו. אפילו בגמרא כתוב שאם אדם כבר נכנע ליצר הרע שלו, נכנע, זהו, היצר הפיל אותו. הוא נחוש בדעתו עכשיו היום לעשות עבירה. אומרים לו, לך תעשה תלבש שחורים, בגדים של גויים, ותלך למקום שאף אחד לא מכיר מי אתה, תעשה שם את העבירה ותחזור. לא שמותר לעשות עבירה, לא כתוב שמותר, תקבל על זה עונש, אבל לפחות תנצל מחילול השם. ודרך אגב, מכאן מהסיפור הזה בגמרא לומדים שבגדים שחורים זה לא כל כך בגדים קדושים כמו שחושבים. הרי הדתיים אוהבים ללבוש שחור. אלא אתה רואה מכאן מהגמרא שכתוב ששחורים זה היה דברים, זה בגדים שהגויים היו לובשים. יהודים לא היו לובשים שחור.
הארי הקדוש אומר שמי שלובש שחור בשבת יחזור על זה בגלגול. לכן בשבת כדאי ללבוש כחול כהה או אפור כהה, לא כדאי ללבוש שחור, כי הארי הקדוש היה במדרגה של נביא. היה רואה אדם, יודע את כל הגלגולים שלו. בלעדיו לא היה קבלה היום, לא היינו יודעים מה זה זוהר, לא היינו מבינים כלום. פתח את כל צינורות הקבלה בעולם. תראו מה כתוב על הקבר שלו בצפת, תבינו לבד, לא צריך לדבר יותר מדי. תראו על המצבה מה כתוב. כשאתה קורא מה כתוב עליו, נראה לך לכאורה שהוא עבר את משה רבנו במדרגה שלו. אם תקרא מה כתוב שם, איזה דברים הוא היה יכול לעשות ולדעת, פלא פלאים. טוב, רק אני רוצה להספיק כי הזמן תכף נגמר. אז עכשיו ממילא התורה עוברת עכשיו נושא שני, כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה והאחת צנועה. זה מזכיר את מה שאתה אמרת, אשתו רחוקה ממנו, עכשיו הביא לה את הגויה, הוא חוזר לאשתו, הני המהום, כן, הבאתי מתנה, מה? הבאתי גויה מלבנון, אשתו חרב עליה עולמה. אז מה קורה עכשיו? אשתו מבוגרת ועכשיו הביא את הגויה הזאת מהמאסר, אז ממילא הוא מתחתן איתה עם החדשה, הוא כבר לא כך אוהב את הראשונה. זה דרך העולם. בארץ ראיתי שלט, הזדעזעתי, ליד הבורסה. אשתך כבר זקנה, תחליף אותה ברוסיה, מספר טלפון. רוסיה צעירה. שמו שלט על כל הקיר. אתם מאמינים איזה ביזיון, איזה בושות? במדינת היהודים, חוצפה כזאת שלא יומן. זה קורה שאין תורה, אדם נהפך לבעל חיים. בהמה. בגלל שבאו מרוסיה אנשים או... לא קשור, מה, ואם היה כותבים גויה אמריקאית, זה משנה, רוסיה אמריקאית או ערבייה או לא יודע מה, מה זה משנה? זה ניסיון גדול בשביל ישראל. ניסיון גדול, אבל הבושה, מילא רוצים לעשות את זה, זה כבר חמור, אבל לכתוב כזה שלט בלי בושה, והוא שם מספר טלפון גם. זה לא יאומן, לא האמנתי למראה עיניי. 20 פעם שפשפתי את העיניים לראות שאני לא חולם. ואף אחד לא פוצה פה, ואתה רואה איך אנשים עוברים, ואף אחד לא מזדעזע אפילו. פלא פלאים. לא יודעים ממה להזדעזע, צודק. בכל אופן, תשמעו אותו מה קרה פה. אז התורה אומרת, קודם כל, אם הגויה הזאת, אם אתה לא רוצה אותה בסוף, אסור לך למכור אותה לשפחה. אסור לך להתעלל בה. מספיק היא סבלה, תשחרר אותה. לא תמכרנה בכסף, לא תתעמר בה תחת אשר היא ניתה. אתה לא רוצה אותה, תגרש אותה. טוב, עכשיו, בן אדם יש לו שתי נשים, מאשתו השנייה נולד לו בן, בכור, אבל יש לו כבר בן בכור מאשתו הראשונה, שהוא יותר בכור. הוא רוצה לתת את הכפל של הירושה לבן השני, מאשתו השנייה, כי הוא אוהב אותה יותר. כמו יעקב ורחל, יעקב ורחל היה לו מלאה, יעקב, רחל ולאה, התחתן עם לאה, אחר כך עם רחל. מלאה נולד לו ראובן, שהוא הבכור, ראובן ראשית עוני, ומרחל נולד לו יוסף. אז עכשיו הוא רוצה לקחת את יוסף, להפוך אותו לבכור, ולהתעלם מהזכויות של ראובן כבכור. משמע יוסף יירש שתי חלקים מהירושה, וכל שאר האחים חלק אחד. אבל מהתורה ראובן הוא הבן הבכור. ובמקרה של יעקב זו דוגמה הכי טובה. וירא השם כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה. מה זה סנועה? כביכול יעקב שונא אותה, חס וחלילה. יעקב ישנא את לאה, אלא מה, מרוב שהוא אוהב את רחל, האהבה שלו ללאה היא מתגמדת. יכול להיות מציאות שגבר יאהב שתי נשים. אישה לא יכולה לאהוב שני גברים אהבה אמיתית. אם היא מאוהבת בגבר אחד, הוא שווה לה את הלב. ככה זה טבע האישה, ככה השם עשה, ואל אישך תשוקתך, והוא ימשול בך, איש אחד שלך, לא יותר. ולכן, אישה גם קשה לה לתקשר פיזית עם גבר שהיא לא אוהבת אותו, אלא אם כן היא פרוצה במדרגות שאי אפשר להאמין, כן? אבל אם יש לה עדיין דיסנסי, הגינות, יושר, צניעות וכו', היא יכולה רק להתקשר מבחינה פיזית, להתייחד עם גבר שיש לה אליו רגשות. אם לא, קשה לה. גבר זה לא ככה. גבר הוא מלא בתאוות, רגשות, לא רגשות, לא תמיד מעניין אותו. אבל כשהוא כבר אוהב, הוא יכול לאהוב יותר מאישה אחת.
גם רואים שגבר היה נשוי לכמה נשים והוא אוהב את כולם, גם את זאת וגם את זאת וגם את זאת. לא סתם התורה התירה, כי אם לא היה אפשר, התורה לא הייתה מתירה לגבר להתחתן עם יותר מאישה אחת. למה לנשים אסור להתחתן עם שתי גברים בו זמנית? איך תדע ממי הילד? נולד עכשיו ילד, היא חיה עם שני בעלים. יהודי, נכון, אבל עדיין איך תדע אם הוא כהן או לא? יש בעל אחד כהן, בעל אחד ישראל. עכשיו לא יודע, חוץ מזה הבעל לא זכותו לדעת מי מהילדים בן שלו? יש עכשיו שני בעלים, יש 20 ילדים בבית, הוא לא יודע איזה מהם שלו. גמרא אומרת, אישה אחת באה לבת שלה, אמרה לה, תהי כמוני, אל תהי טיפשה, תעשי עבירות, אבל בשקט, שאף אחד לא ידע. גם אני, כל השבעה בנים של אבא שלך, רק אחד ממנו. כל השישה אחרים זה מגברים אחרים. שומעים? מספרת לבת שלה. והבעל שומע מעבר לגדלת. שמע את הסיפור. עכשיו הבעל הזה חרב עליו עולמו. עכשיו הוא חושב, מסתכל על שבעה ילדים, איזה מהם שלי? לא יודע. לך תדע איזה מהם שלי עכשיו. יום אחד הוא מת, השאיר צוואה. כתוב בצוואה, כל נכסי לבני היחיד. פתחו את זה, את הצוואה, הבנים, השתגעו, מה זה בני היחיד? כל אחד אומר, אני בנו היחיד. איך הוא כתב כזה דבר? באו לרב, לבית דין. אמר להם הרב, אכן מעשה חמור עשה אביכם, מחר בבוקר אני מצווה כל אחד ואחד מכם ללכת לקברו ולהכות על קברו מכות קשות ונמרצות, תוך כדי כך שאתם מביעים את זעזוע לבכם על זה שאביכם עשה כזה דבר. תבייש לך, איך עשית כזה דבר, רבים על הירושה בגללך. אחרי שתעשו את זה, אז משמיים יעזרו לי לראות מה לעשות. טוב, למחרת נפגשו שוב בבית דין, מסתכל אליהם על דיין, אומר להם, נו, עשיתם כאשר ציוויתי אתכם? אז כולם אמרו כן, כן. פתאום הוא רואה אחד שקט, אומר לו, תגיד, מה איתך אתה? אומר לו, אתה הלכת לקבר של אביך והיקטע? הוא אומר, אני לא מסוגל להכות על הקבר של אבי, מה שלא עשה, עשה, לא מסוגל. אמר, כל נכסי אביך אליך, אתה בן האמיתי. אמר להם, בן אמיתי לא מסוגל להכות על קבר אביו, לא מסוגל, אם הוא באמת בנו האמיתי. האמת, היום כבר בנים רצחו את האבות שלהם, לא רק היכו על הקבר שלהם. חסר דברים כאלה? זה קצת זמן שאתה פה קודם כל אתה צריך להבין דבר אחד, גבר שמכיר בחורה, אם הוא בעצמו לא שומר מצוות, איך הבחורה תתגייר? הוא בעצמו כמו גוי, אז אף בדין לא יגייר אותה, זה א'. דבר שני, בחורה שמתגיירת בשביל גבר, 95% מהפעמים הגיור הוא מזויף, אין לה שום כוונה להיות צדיקה, אלא יודעת שזה הדרך היחידה להתחתן עם איציק, והיא מתגיירת, ואם הוא היה ערבי, היא הייתה מתאסלמת. ממילא זה נקרא גיור לשם אישות, לשם אישות. זאת אומרת, גיור על מנת להתחתן, שזה גם כן גיור מפוקפק ביותר, שנוי במחלוקת. אתה הבנת? דבר שלישי, גם אישה שבאמת בזמן שהיא מתגיירת, היא באמת רוצה להתגייר, הרבה פעמים, בגלל שכל הסיבה זה בגלל שהיא התאהבה בישראלי או ביהודי, היא ממילא עושה את זה בשביל זה, אז בהתחלה יש לה התלהבות. הוא מכניס אותה לזה כי הוא בעצמו דתי. אבל אחרי 6 חודשים הולך לה התלהבות ממנו, והולך לה התלהבות גם מהדת, כי הדת באה בגללו.
ואז היא לא סובלת אותו כמו שסבלה אותו בהתחלה, וממילא היא נהיית חילונית. רק מה הבעיה? היא באמת יהודיה, כי הגיור היה אמיתי, היא התגיירה על מנת לשמור מצוות, ועכשיו היא אכלה אותה לכל החיים. כל החיים שלה היא עושה עבירות, ונחשב לה עבירות של יהודיה. לפני זה היא יכלה לחלל שבת, לאכול מה שהיא רוצה, לא היה לה עבירה. עכשיו, אחרי שהיא התגיירה על מנת לשמור מצוות, כל הפעולות שלה הן עבירות. אני רק רוצה לסיים, הנושא השלישי, כל השלושה נושאים האלה קשורים זה בזה. לכן הם סמוכים. התורה אומרת, עכשיו כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בכל אביו ובכל אמו, ויסרו אותו ולא שמע עליהם. מה זה יסרו אותו? נותנים לו מוסר, ליסור, לייסר מלשון מוסר, ולא עוזר המוסר, ולא ישמע אליהם, ותפסו בו אביו ואמו והוציאו אותו על זקני עירו אל שער מקומו. אבא ואמא שלו פה אחד, החלטה אחת, לא אחד מאלץ את השני, אבא ואמא שניהם מסכימים להסגיר אותו. אם אחד מהם מסרב, אסור, אסור להרוג אותו. אם האמא לא מסכימה, אסור. אם הבן, האבא לא מסכים, אסור. שניהם ביחד תפסו בו, הוציאו אותו על זקני עירו, מביאים אותו לסנדרין, סנדרין 71, ואמרו על זקני עירו, בננו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסובה, כל היום אוכל סטייקים ושותה יין, יין משובח, ועולה לנו הון, אנחנו בפשיטת רגל בגללו, לא יכולים לעמוד באורח חיים שלו. היום בימינו זה כבר לא כל כך סטייקים ויין, זה בדרך כלל הירואין, דברים כאלה שממוטטים את הבית, לצערנו הרב. אבל בזמנם זה היה יין חזק, איטלקי, וסטייקים ובשר באופן כללי. הורגמו כל אנשי עירו באבנים ומת, הוציא אותו להורג בסקילה, וביער טהרה מקרבך וכל ישראל ישמעו ויראו. מה עוד צריכים לדעת? וכי יהיה באיש חטא משפט מוות, אם עכשיו מוצאים להורג יהודי והוא מת, אחרי שהוא מת תלית אותו על עץ, ריסקו לו את הגולגולת באבנים, כל הגוף שלו שברים, תחשוב מה זה, זרקו עליו אבנים בגודל של מילונים על הראש, כל הראש שלו מפוצץ, חתוך, שבור, נבקע לשניים, המוח שלו בחוץ, תופסים אותו עכשיו, במקום מהר לקבור אותו, מה עושים? תולים אותו כמו על חבל כביסה, תולים אותו על עץ, וכל האנשים עכשיו עומדים ומסתכלים. היום יש תמונות, היום מצלמים גם, אז לא היה תמונות, אז היום מסתכלים, כל מי שהיה עובר מזדעזע זעזוע לעשר שנים, עשר שנים היה פוחד לו לעשות עבירה. תראה מה עשו למחלל שבת, תראה מה עשו לזה שהיה עם אישה נשואה, תראה מה עשו להומו, תראה מה עשו לבן סורר ומורה, תראה מה עשו להם, איזה עונש. במילא אנשים פחדו פחד מוות. אבל התורה אומרת, לא תלין נבלתו על העץ. אל תשאיר את ה... מה זה תלין? הכוונה להשאיר אוברנייט, בלילה. איך ששקע השמש נהיה חושך, מורידים את הגופה שלו מהעץ, כי קבור תקברנו ביום ההוא, כי כללת אלוהים תלוי, ולא תתמה על אדמתך אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה. למה? זה ביזיון שיהודי יישאר ככה תלוי כל הלילה. יש לזה עוד סיבות גם, אנחנו לא יודעים את כל הסודות. למשל, אחת הסיבות שמורידים אותו אחרי כמה שעות, כי אחרי כמה שעות כבר הציפורים יאכלו אותו עד הבוקר, יבואו האורבים, בבוקר אתה תבוא, כבר לא יישאר ממנו כלום, לא יהיה בשר כבר. זה גם אפשרות. כתוב שבושה לתלות אדם שנברא בצלם אלוקים על העץ. רש"י פה מביא דוגמה, משל, אדם שיש לו אח תאום, ועכשיו את האח הזה מוציאים אותו להורג ותולים אותו, ועכשיו רואים את הגופה שלו ככה, למי יש בושה הכי גדולה? לאח התאום. למה? כל מי שרואה את האח הזה עכשיו מסתכל וחושב עליו, הבנתם? אז יש לו בושה. אז אותו דבר פה עם הקדוש ברוך הוא, אלא יש לי קושיה על זה. כתוב ב-13 עיקרים של היהדות של הקדוש ברוך הוא, אין גוף ואין לו דמות הגוף, אין לו באמת פרצוף להשם. מה יש לו? אף, עיניים, אצבעות?
אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, אין לו צבע, אין לו צורה, אין לו נפח, אין לו כלום. מי שמדמיין את השם באיזושהי צורה זה כפירה. אל מי תדמיוני ואשווה, ככה כתוב. מי שלא תדמיינו אותי זה לא נכון, אף פעם לא תוכלו לדמיין אותי. מצד שני כתוב, כי לא יראני האדם וחי. אם אדם יראה אותי הוא מיד מת, איך אפשר לראות אותך אם אין לך שום דמות? מצד שני יש לך פסוקים כמו פה, למה? הוא בצלם אלוקים, הוא נברא, אל תשאיר אותו תלוי על העץ. רש"י מביא ראיה, מה הוא אומר? כי הוא תאום של השם, הוא נברא בצלם אלוקים. אז אנשים רואים שהוא תלוי, אז אומרים, תראה, כאילו כביכול חלילה, כשברוך הוא תלוי על העץ. משמע משווים את הגוף. קושייה. הבנתם את הקושייה או לא? צד אחד כתוב בשלושה עשר עיקרים, אין לה כשברוך הוא דמות וגוף, וגם פסוקים בתורה על זה. מצד שני, פתאום כן, הגוף חשוב, ופתאום כן. טוב. צריך לברר את הסוגיה הזאת לעומק. רק ממש אני מסיים פה, אני מסיים כאן, תשמעו טוב. קודם כל תדעו שמעולם לא היה מקרה של בן סורר ומורה. אף פעם לא קרה שהוציאו ילד להורג. אבל הקושייה עכשיו שיש לי, שהיא הכי חזקה להיום, כתוב שישמעאל היה פרא אדם, כבר היה מצייר את יצחק, מצחק וכו'. אז שאלו, למה אתה עזרת לישמעאל להינצל? שלחת 5 מלאכים לאגר שיצילו אותה ואת ישמעאל. תן לו למות לפרא האדם הזה, אתה לא רואה כמה בניך יסבלו ממנו? שאלו את הקדוש ברוך הוא, המלאכים, מה זה פה? אתה עוזר לנאצי הזה, למפלצת הזה, הוא יהרוג מיליוני יהודים. הילדים שלו יהרגו מיליוני, תגמור איתו עכשיו, לפני שמתחתן, ותקדים תרופה למכה. מה השם ענה? אני שופט את האדם באשר הוא שם, איפה שהוא, עכשיו, לא איפה שהיא עוד שנה. עכשיו הוא רוצח? לא. אז על מה? הוא לא, עכשיו הוא לא רוצח. עכשיו הוא מחלל שבת? לא. אז על מה מגיע לו למות? עוד שנה הוא יהיה? נגיע לגשר, נחצה אותו. אז הוא יתחייב, אז נהרוג אותו. בינתיים הוא לא חייב מיטה. זה גמרא במסכת ראש השנה, היא אומרת את זה במפורש. זה נקרא הנהגה, זה העיר אנפין. אז עכשיו השאלה שלי אליכם היא כזאת. פה הורגים את הבן סורר ומורה על סמך זה שסופו לרדת לתרבות רעה, הוא יאכל בשר ויין, ייגמר להורים שלו כל הכסף, הוא יעמוד ברחובות, ישדוד אנשים, מלסתם את הבריות, בסוף הוא ירצח מישהו. ירדה תורה לסוף דעתו, לאן זה יגיע? אמרה, מוטב שימות זכאי מאשר ימות רשע. עדיף שעכשיו ימות לפני הבר מצווה שלו עכשיו, כמה ימים לפני, לפחות לא יהיה לו גיהנום, הוא מת בגיל צעיר, קיבל את המוות שלו, גמר. מאשר יתנו לו לחיות עד גיל 30, ואז כבר הוא יהיה שודד ורוצח וכל מה שאתה רק רוצה. אם ככה, למה לא אמרו אותו דבר בישמעאל ועשיו? הרי יעקב אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע זממו אל תפק. זו גרממיה של אדום, זה גמרא במסכת מגילה עמוד ו', זו גרממיה של אדום שאלמלא יוצאים לעולם מחריבים כל העולם כולו. אז השאלה היא, למה הקדוש ברוך הוא נתן לעשיו כן להצליח? באותו זמן הקדוש ברוך הוא, יעקב ביקש מהשם, אל תיתן לעשיו להצליח, אבל הנה השם כן נתן לו. 3/4 עולם זה גויים מצאצאי עשיו. אז השאלה, למה בעשיו ובישמעאל לא דנו אותם על סמך העתיד, ובן סורר ומורה דנים אותו על פי העתיד? נצטרך להבין את התשובה לשאלה הזאת, ובזה נסיים. מה אתם אומרים, יש לכם תשובה? אני אגיד לכם תשובה. אין בסיס להיבנות. אין בסיס? אין בסיס להיבנות אחר כך, בגלל שהטבע שלו כל כך מורס. גם ישמעאל, מה? ישמעאל פרא אדם, רוצח, עשיו בעל נערה מאורסה. עשיו היה לו כיבוד אב יותר מהם. זה לא קשור, לא מחויבים במצוות בכלל. אז קודם כל הוא צודק לגבי עשיו. יש הרבה דעות שעשיו בכלל שמר את כל המצוות. הוא בא לאבא שלו, שואל אותו לאסר על המלח,
זאת אומרת, עשיו היה רקוב מבפנים. כמו... נשים נשואות. לא, לא. הגמרא אומרת, כל החמישה דברים שהוא עשה, בעצם זה היה מצוות. אין זמן עכשיו להיכנס לזה. אבל תשמעו טוב, עשיו, הוא בא, אבא שלו אוהב אותו, והוא בא, הוא שואל אותו איך מעשרים את המלח. אז אבא שלו, לכאורה, הוא לא טיפש. אם עשיו היה רוצח וכל מיני דברים כאלה, אבא שלו יאהב אותו. אלא רואים מכאן שעשיו אמנם היה רקוב מבפנים באידיאולוגיה שלו, הוא רצה גם לחיות בעולם הדת וגם בעולם החילוני באותו זמן, כמו מה שנקרא בימינו מודרן אורתודוקס, חצי חצי. רוצה להיות, שומעים? מצד אחד רוצה להיות חרדי, שומר מצוות, מצד שני רוצה טיולים, רוצה כדורגל, רוצה אני יודע מה, כל מיני דברים כאלו. והסוף שלו היה שהראש שלו נכנס למערת המכפלה, אבל הגוף שלו נשאר בחוץ. למה? הגוף כל הזמן היה בתאוות, והראש היה מבין את הדת, יודע את האמת. הראש נכנס, הגוף נשאר בחוץ. זה חושים בן דן, קראת לו את הראש, התגלגל הראש שלו למתוך מערת המכפלה. ויש דין בתורה. איפה קוברים את האדם? יש כלל, מת, קונה את מקומו. איפה שהרגו אותו, זה המקום הזה שייך לו. הגוף שלו קנה את הקן, זה מותר לקבור אותו שם. לא היה, היום יש בתי קברות, הכל מסודר, אבל אז היו קוברים פה, קוברים שם, שמים מצבה, זהו. יש שאלה, מי שקרטו לו את הראש, הראש בצד שמאל, הגוף בצד ימין. 10 מטר, איפה יקברו אותו, איפה שהגוף או איפה שהראש? הראש. אז לכאורה תגיד, הגוף זה 90%, הראש זה רק 10% מהגוף. ראש זה כמה זמן? 30 סנטימטר. הגוף זה 1.60 מטר, 1.70 מטר. אז הגוף הוא הרוב. בתורה כתוב שהרוב קובע. מה שהתורה אמרה הרוב קובע, זה אף פעם לא היה בכמות, זה תמיד היה באיכות. זה הרבה לא יודעים. והראש זה כל האדם. הנשמה בראש, כל השכל בראש, המוח בראש. מה זה הגוף? אוסף של בשר ומולקולות. מה שבאמת זה האדם, הדיבור, השכל, האינטליגנציה, זה הכל בראש. ראייה, שמיעה, תורה, הכל זה בראש. אפשר היה להפריד את הראש מהגוף, מה צריך את הגוף בכלל? תאר לך שהראש היה יכול לעוף ככה כמו רובוט, בלי רגליים. לא צריך, אז הראש כבר מתפקד, הוא אדם לכל דבר. אלא כשבחו היה לו עוד חשבונות, עשה גם גוף. אבל הבנתם את הנקודה. אז ממילא שחושים קראת לו את הראש, הבן של דן, שבט דן, עשיו היה הדוד שלו, עשיו דוד של דן, דן בן יעקב, עשיו דוד של דן, חושים בן של דן, זאת אומרת, הוא דור שלישי ממנו, הבן של האחיין שלו, חושים הרג אותו, הוא היה חירש, הוא לא ידע, ראה שמדברים שם וזה, קראת לו את הראש, הראש שלו התגלגל למערת המכפלה. משמיים נקבר שמה, אבל הגוף נשאר בחוץ. אז עכשיו באמת השאלה היא כזאת, למה בבן סורר ומורה לא נותנים לו צ'אנס? אז קודם כל כתוב כאן שקודם כל הזהירו אותו, נתנו לו שיחות מוסר, לא עזר. המצב איתו רק מחמיר. ישמעאל היה רשע, אבל לא היה מחטיא רבים. בן סורר ומורה, אם אתה תשאיר אותו בחיים, הוא יקלקל את כל הנוער של העם. תוך שנה כולם יהיו כמוהו. נער אחד בישיבה שהוא תפוח רקוב, תוך שנה מדרדר את כולם. הביא אינטרנט, הביא סמים, הביא לא יודע מה, תוך שנה כל הכיתה נהרסו. וכבר היו אין סוף פעמים דברים מעולם. אין סוף. מה התורה? מה זה בן סורר ומורה? אני כל החיים שלי חשבתי, מה זה בן סורר ומורה? מורד! מורד באביו ואימו. אחר כך אמרתי, רגע, אבל אם היה מורד, אז היה כתוב בן סורר ומורד. לא כתוב מורד, כתוב מורה. מה זה מורה? מורה כמו מורה הלכה, מורה איך להתנהג. מלמד. התחלתי לבדוק, ובאמת ראיתי שזה בא מלשון ללמד אחרים. בן סורר, מה זה סורר? שר מן הדרך ומראה דוגמה רעה לכל האחרים, יעשה לי חורבן בעם, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. מילא ישמעאל יהרוג את הגוף, אבל הנשמה תלך לגן עדן. זה יהרוס לי את כל העם, הילד הזה. תהרוג אותו שיהיה צדיק, ימות צדיק, וגם כולם ינצלו. הבנתם?
זה כבר חשבון של כל העם. במציאות אף פעם זה לא קרה. אולי לא היה אף פעם כאלה בנים, שכל היום אכלו בשר ושתו יין בלי סוף ושדדו וכו', לא היו כאלה ילדים. אולי אם היום היה סנהדרין, באמת היה תור ארוך מאוד של כאלה, נערים כאלה, בגיל 13 כבר היה צריך לעשות תור מכאן עד התחנת רכבת. הבנתם? אבל אז לא היו. דבר נוסף אנחנו לומדים כאן מהפרשה הזאת, לא יהיה כלי גבר על אישה ולא ילבש גבר סמלת אישה, כי תועבת השם אלוהיך כל עושה אלה. אישה אסור לה להתלבש בגדים של גבר, גבר אסור לו להתלבש בגדים של אישה, גבר אסור לו לשים תכשיטים של אישה, כי בדור שלנו נשים מתקשטות בתכשיטים, גבר נורמלי לא שם תכשיטים. טבעת גם אסור. מנהג ישראל לא שמים אפילו טבעת נישואים. תכשיטים, עגילים, שרשראות, זה לא לגברים. לא שמים. יהודי, אתם לעולם לא תמצאו רב עם טבעות ושרשראות ועגילים. אין כזה דבר. או בן תורה אמיתי בישיבה. אין כזה דבר. אף פעם לא תראה בן תורה עם טבעת. טבעות זה בא מהרחוב החילוני ושל הגויים, כן? ודברים נוספים. גבר אסור לו להוריד לו שערות מהגוף. אסור לו לגלח בערווה. דברים שנשים נוהגות לעשות לגבר אסור. דברים שגם גבר וגם אישה עושים, זה מותר. דבר שמוסכם שרק נשים עושות אותו, וגבר גם רוצה לעשות, אסור. זאת אומרת, רואים מכאן, כל פעולה של גבר שהיא בעצם פעולת נשים, זה איסור מן התורה. כל פעולה של אישה שהיא בעצם פעולה של גברים, גם כן מצווה, איסור מן התורה. שומעים? לכן אנחנו רואים, אנחנו בעיקרון סיימנו להיום, לכן אנחנו רואים, יש שם בעיה גדולה מאוד, הרבה אנשים מתלבשים כמו נשים. אתה הולך ברחוב, אתה כבר לא יודע מי גבר, מי אישה. גבר שלמשל יש לו שערות של אישה, זה עובר איסור מהתורה, לא ילבש. גבר שעושה שערות כמו אישה, כל רגע בחיים שלו זה איסור מן התורה. למה? נשים מעריכות שערות, גבר לא מעריך שיער. הבנתם? שיער לגבר זה דינים, זה מביא עליו אסונות, צרות, בעיות והפסדי ממון. והרבה לא יודעים. אתה ספר, אתה חייב להסתפר. טוב רבותיי, סיימנו להיום, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.